שלום, שמוליק שי. שלום אורי, מה שלומך? מחזיק מעמד. תודה. אז אנחנו החלטנו שאנחנו נשוחח על הניסיון שלך בשלוש מלחמות בתותחנים. אז בוא נתחיל מהמלחמה הראשונה, מלחמת ההתשה, בבקשה. שמי שמוליק שי, התגייסתי ב-1968 לחיל התותחנים. חיל שנחשב תמיד לחיל אפור, אחורי, לא מעניין. וכשהתגייסתי לא כל כך אהבתי את החיל. במשך הזמן התאהבתי מאוד בחיל הזה. עליתי בדרגות מקורס מקים קורס קצינים, סיימתי את קורס הקצינים במרץ 1970 בעיצומה של מלחמת ההתשה בתעלה. ירדתי לתעלה לאגד ארטילרי 209 בפיקודו של אלוף משנה נתי שרוני, ומשם העבירו אותי לגדוד 404. רק להבין, בתעלה באותה תקופה היו סך הכל שלושה גדודי תותחנים, גדודי 155 מתנאיה, כאשר היו גדוד 402, 403, 404, שני גדודים בחזית, כשגדוד אחד חלק הצפוני של התעלה, חלק הגדוד השני בדרומי, וגדוד אחד בעורף ברפידים מתאמן. כשהגעתי קיבלתי תפקיד של קצין תצפית ואחראי על שני סטלינים בטמפו, שזה היה המעוז הצפוני ביותר בתעלה ליד פורט סעיד. במשך שבועיים הפעלתי את הסטלינים בעיקר לצורכי תאורה לכוחות החי"ר והסיירות שהתמודדו מול המצרים באזור, ואחר כך ירדנו לעורף. הייתי גדוד 404, ירדנו להתאמן, ומיד אחר כך צוותתי לדרום התעלה לסיירת השריון. בהתחלה זה היה סיירת של גדוד 46 בפיקודו של רטס, זיכרונו לברכה, ואחר כך הגדוד הזה הוחלף מהר מאוד, כעבור שבועיים מהרגע שהגעתי, בגדוד של רן שרי, גדוד 52. הסיירת יצאה עם שלושה זחלמים מאזור המפקדות במיתלה, הגיעו לקוברות, מה שנקרא אז, היו שלושה מוצבים שכונו קוברות, גובל על התעלה, יורדים דרומה לכיוון הכפר, מהכפר למזח, משם לנברונים, מהנברונים בדרך צביקה, זו דרך שעוברת דרך הערים, חזרה למפקדה במיתלה. את זה עשינו יום יום, כשאנחנו יוצאים בשעה 8 בבוקר. הפקידות של הגדוד היו מלוות אותי על הזחלם ואומרות שיהיה בהצלחה, נשיקת פרידה, ועושים את הסיור שהיה מסוכן מאוד, כי כאשר התקרבנו לתעלה, התקרבות לתעלה זה היה מפסל המדונה וכיוון מערבה. פסל המדונה סימל את התחלת הירי הארטילרי של המצרים עלינו. וכאשר ירדנו דרומה, הגענו לצומת המזח, הצומת הזו הייתה מטווחת באופן קבוע, וירדו שם מסביבנו עשרות, מאות פגזים, ועברנו ופתחנו את הציר, לא נתקלנו במערבים או של המצרים וכדומה, וכך עשינו את זה בשגרה. ואחרי שבועיים קיבלתי הוראה לעזוב את הסיירת. קצין התצפית שהיה במזח נפצע ופונה, ואני הייתי אמור להחליף אותו. הגעתי, לא היה מי שידריך אותי, לא היה מי שייתן לי חפיפה, והייתי קצין תצפית במוצב המזח, שנחשב באותו זמן למוצב המסוכן ביותר שהיה באזור התעלה. למה מסוכן?
כי הוא היה לשון יבשה לתוך המים שמצד אחד העיר סואץ והתעלה, מצד צפון, מצד דרום לגונה שנכנסה לתוך היבשה, והמעבר היה רק בצד המזרחי לכיוון מעוז הכפר, ומשם בעצם לכיוון ציר התעלה. וכשהגעתי, המפקד הראשון שלי היה נמר בשם מוטי חיימוביץ', ואחר כך, שהיה מהצנחנים, אז היו הצנחנים, כולל מי שהיה אחר כך רב-אלוף, שאול מופז, שהיה אז קצין מרגמות בצנחנים, במזח, ואחרי שהייתי איתם שבועיים, המפקד שלי התחלף וקראו לו עזרא כהן, אדם מבוגר ממני ב-20 שנה, נמר, מאוד מבוגר, אבל שקט, רציני, וישרה ביטחון על כל האנשים שהיו שם. גם הצנחנים שהתחלפו, החליפו אותם חיילים, חיילי חרמש. בערך מי שהיה במעוז זה כ-25 חיילים, שזה כולל גם רופא, כל מיני קשרים, אנשי תחזוקה כאלה ואחרים, חלקם לא לוחמים, אבל ברובם לוחמי חרמש. כאשר הגעתי, התפקיד שלי היה להיות בתצפית, והייתי אומר ש-20 מתוך 24 שעות ביממה פשוט ישבתי בתצפית, כשאני צופה לכיוון היציאות של הפגזים, של התותחים והמרגמות של המצרים, מאתר אותם ומשיב אש. דבר נוסף, תוך כדי זה שאני בתצפית, אני מסתכל מסביבי לראות שאין איזושהי פשיטה, או הכנות לפשיטה מצד המצרים. רק להבין, באותו מוצב, המזח, מספר חודשים לפני כן, הייתה פשיטה של קומנדו מצרי, שפשטו על שני טנקים שהיו בקצה המזח, והרגו 5 חיילים. ונסוגו כמעט ללא נפגעים מבחינתם. זו הייתה מכה קשה למזח. אבל זה היה לפני שהגעתי. תגיד לי, איפה הייתה התצפית? התצפית הייתה שהיה איזה מין עמוד גבוה שישבת עליו? לא, ממש לא, ממש לא. הסיכון בעמוד גבוה, להפך, למצרים היו עמודים גבוהים וקראנו להם קופים לתצפיתנים שלהם, ומפעם לפעם דאגנו שצלפים שלנו יורידו אותם, או טנקים יורידו את הצלפים שלהם. אנחנו, אצלי זה היה איזושהי שוחה, משקי חול, קצת מדופנת בבטון, היה לי פריסקופ, מצחיק, היה לי בהתחלה פריסקופ כזה, כמו שמלמדים אותנו בבית ספר יסודי, איך לעשות פריסקופ עם שני עדשות מלוכסנות, שתי זכוכיות מלוכסנות, אחר כך החליפו לי את זה לפריסקופ קצת יותר הגיוני, עם בעצם שני עיניות שדרכם הייתי מסתכל. הטווח, 150-200 מטר עד הקו הראשון של פורט איברהים, פורט האופיק, הבתים, חלקם הרוסים ממולי, ובין הבתים מתרוצצים המצרים בעמדות שלהם, עמדות חול, חפורות, מפעם לפעם היו יוצאים ויורים. והנה השעה 6 בבוקר, ואני מספר עכשיו על אחד הימים, מהרגע שהגעתי, איזה יומיים שלושה אחרי שהגעתי, השעה 6 בבוקר, הטנקים שלנו במזח, היו שני טנקים בקצה המזח, מניעים את המנועים שלהם, כנראה מהאשן הם התגלו. אני רואה מולי 3 מצרים עם RPG, מכינים את עצמם לירי לכיוון הטנק. אני צועק למ"מ הטנקים, מוטי, עומדים לראות עליך. הוא אומר לי, מאיפה? אני רואה, אתה רואה את בית הקשתות, 10 מטרים ימינה, עמדת חול,
הוא עולה לתצפית, מזהה, אומר מזהה, תראה עליהם, יורה פגז ראשון על קו המים, נמוך מדי. אני אומר לו, תרים אותי 5 מטרים גבוה. מרים 5, פגז שני בול במטרה. אני רואה את העמדה מתרסקת. באותה שנייה החלטתי להפעיל את הנברונים כירי מסייע לכל אלה שניסו להגיע ואולי לחלץ את ההרוגים או הפצועים שהיו שם. והייתה מכת אש שלנו, שכמובן לופתה כל הזמן גם על ידי מכת אש של המצרים. אני רוצה להסביר משהו לגבי הנברונים. הנברונים הוא לא שם כולל לתותחים. נברונים היו בתעלה 2. אחד היה הנברונים הצפוניים, במוצב בודפסט, מה שנקרא. הם השתתפו גם במלחמת יום הכיפורים יותר מאוחר. ואחד זה הנברונים הדרומיים, שהיו ליד עין מוסה. בדרך לרס סודר, הם היו 4 תותחים מחופרים, מוגנים, ממש עם דפנות פלדה. החיילים מבפנים, כשירו, גזים היו בתוכו והיו נאלצים גם לנשום, מפעם לפעם לצאת לנשום, וגם היו להם אוזניות כדי להימנע מהרעש בתוך הנברונים. כך שהנברונים, שזה קרוי על שם איזשהו סרט שהיה בזמנו במלחמת העולם השנייה, תותחי נברון ירו כסיוע למעוזים שהיו באזור תעלת סואץ, באזור העיר סואץ. מפעם לפעם ירו על מטרות בעיר סואץ. אני טיווחתי אותם, ומעבר לזה היה לי את כל גדוד 404 סוללות שלהם, שזה היה הגדוד האורגינלי שלי, שגם אותם אני הפעלתי, אבל הם היו תותחים מתנאיים. לגבי הנברונים, הם קשורים לקראת יום הכיפורים במבצע בנדיגו. את הנושא מבצע בנדיגו, אתה מכיר? לא רק שאני מכיר, אני אעלה את הנושא הזה כשאני אגיע למלחמת יום הכיפורים. מיד אני נכנס לעניין הזה, אני מסיים את מלחמת ההתשה. הדבר השני שהיה, כי היו כל כך הרבה פגזים שיורדים על החצר של המעוז ועל על התעלות, לא יכולת ללכת להשתין, לא יכולת ללכת לשירותים, לא יכולת לעשות כמעט שום דבר. ההספקה הייתה מגיעה בהתחלה ביום במסעיות, אחר כך החליפו בזחלמים, ואחר כך זה היה הספקה רק בלילה, ולפעמים גם לא הגיעה הספקה. המצב היה ממש גרוע. כשאני מדבר, כמות פגזים של 122 מילימטר תותחים, או מרגמות 160, אבל הכי גרוע, זה המרגמות 60 מילימטר. אלה, הקטנים האלה, ממרחק של 200 מטר שהיו יורים אותם המצרים, רק פגז היה יוצא, מיד פוגע במוצב, במעוז. ולא היית מספיק אפילו להימלט, לא ידעת מתי הוא יגיע, כי תותח כשיורה, אתה שומע את כל היציאה שלו, ועד שהוא מגיע, אתה יכול לתפוס מחסה. כך שלפעמים הייתי הולך לשירותים, ואני רואה שכל התעלה שאמורה להגן עליך כדי לחזור חזרה לבונקר שלך, התעלה הרוסה, ואתה עולה מלמעלה, ואתה חושב שהנה הולכים פה הפגזים להפיל אותך ולהרוג אותך, וזה סיפור של יום יום, אלה היו החיים. אבל אמרתי לעצמי, בוא קצת נרמה את המצרים, בוא נעשה איזה תרגיל קטן. אני הזמנתי פריסקופ דמה, מיכל הנדסה. הגיע כעבור שבוע פריסקופ דמה. מה זה פריסקופ דמה? פריסקופ רגיל, אבל אין לו את העדשות, אין לו אופטיקה בכלל. ואז בלילה, ב-12 בחצות, לקחתי איתי קשר ולקחתי את אחד החיילים, והלכנו לקצה של המזח, מרחק 150 מטר בערך, ועם מתי חפירה, ומילאנו סכין, ובנינו עמדת דמה, שבראשה עומד הפריסקופ דמה, ועליו מולבש שק, כאילו שזה עמדה אמיתית.
לא רק זה, אלא הקשר חיבר איזה רמקול, או אני לא זוכר אם זה היה טרנזיסטור או רמקול, ישר לחמל, והשמענו גם מוזיקה. חזרנו חזרה, זה לקח איזה שעה וחצי, שעתיים עבודה, חזרנו חזרה. למרבית הפלא למחרת, כנראה המצרים זיהו עמדה חדשה בקצה המזח, הייתי אומר שבין 20-30% מהפגזים התחילו ליפול על עמדת הדמה. אני חושב שדי יפה רימינו אז את המצרים, ורווח לנו קצת, לא שזה היה... יום אחד מגיע האלוף שרון, אלוף הפיקוד, הוא מגיע עם איזה 2-3 ג'יפים, אני בעמדת התצפית, תוך כדי אש הוא מגיע, והוא ריכז את כל החיילים בחמל. אני אחרי כמה דקות יורד למטה, אני רואה אותו מסתודד ומסביר על המצב ונותן תדרוכים, ויושב לי בשקט, וככה הוא שואל פתאום, שרון, יש כאן קטק? אני ככה צעיר, פעם ראשונה נתקל באלוף הפיקוד, מרים את האצבע ככה למעלה, כן, אני... הוא אומר, תגיד, מה אתה עושה כשהמצרים יורים עליך? אני אומר לו, אני מזהה את נקודת היציאה של הירי, פחות או יותר, אבל מנסה לזהות מאין יורים, ונותן פקודה למרכז השליטה של החתם, ומבקש אישור, ואז אני מקבל רק 7 פגזים לירות על כל מטרה. כי זה היה הנועל באותו זמן. 7 פגזים בלבד על כל מטרה שיורה עליך. אריק שרון שומע את זה, הסתכל, אומר לרב סרן שלידו, שים לב, תרשום עכשיו ותשימו לב כולם מה שאני אומר. קטק, מהיום והלאה, אתה יורה על כל מה שזז, אתה יורה מתי שאתה רוצה, כמה תחמושת שאתה רוצה, ואתה יוזם אש. והאמת, שאחרי אותה פגישה קיבלתי ביטחון עצמי הרבה יותר טוב ממה שהיה לי לפני כן, ויזמתי אש ופגעתי עם כמויות תחמושת שיכולתי להפעיל אפילו גדוד שלם של תותחנים למען הצלת החבר'ה שהיו במעוז שלי או במעוזים שכנים. אני מספר את הסיפור הזה כי הרבה פעמים אומרים התותחנים, בעצם חוץ מהעיניים שרואות, מה יודעים התותחנים שיושבים מאחורה נית על איזה מטרות הם יורים? אז קודם כל, בשלב הזה זכיתי להיות בפרונט, בחזית, ולראות על מי אני יורה. ראיתי גם בעין, ראיתי גם, ניתחתי מטרות, יכולתי לראות עליהם כשירו עלינו ולשתק את האש שלהם, ועל ידי כך לפחות הרגשתי סיפוק, מה שאגב התותחנים או שנקראים הגיזרים, מה זה גיזר? גיזר עוד בצבא הבריטי זה היה חייל תותחנים חדש, פשוט, אלה שסוחבים את הפגזים, אלה שעושים את העבודה, אף פעם לא ידעו מה קורה מקדימה, תמיד אמרו להם חבר'ה עכשיו יורים קצב 1, קצב 2, קצב 3 לדקה, סוחבים את הפגזים של ה-155, רצים לקנה, יורים, ולא יודעים מה קורה מקדימה, כי אף אחד לא מספר להם גם. יום אחד התחילה הסאגה הזאת של הסאגרים. מה זה היו סאגרים? סאגרים היו הטילים מונחי קבל של המצרים, זה היה דבר חדש בתעלה. וזחלם, אספקה היה צריך להגיע. אז זחלם הגיע בשעות דמדומים לפנות ערב, והוא נתקל באש של המצרים עוד כ-100 מטר, 200 מטר לפני שער הכניסה למעוז. ואז סגר שנשלח אליו חדר דרך החלון שבו ישב מלווה של החייל המלווה, היה נהג ומלווה, חתך לו את היד, הקבל המשיך הלאה, הנהג נתן גז, נכנס לתוך המוצב,
כל ההספקה כמובן העלתה כבר רשן, החייל הפצוע, הרופא ואני ועוד כמה חיילים יצאנו אליו, היד הייתה קרוטה, מצב לא נעים לחלוטין, הורדנו את מה שנשאר מההספקה, ראיתי שק דואר, אני מוציא מפויח כזה, אני מחפש במכתבים, אני מוציא מכתב מהחברה שלי, מפויח בקצוות. זה היה המצב שבו באמת עד 7 באוגוסט הוא היום שבו 1970, שבו נכנסה הפסקת האש, כאשר הקוד היה עז שחורה, שכל הקו וכל אורך התעלה צריכה לה להפסיק את האש. ירו עלינו באותו יום לדעתי כ-1,000 פגזים ואני לא ממעיט, פשוט המצרים רצו לחסל את כל התחמושת שהייתה להם לפני כניסת הפסקת האש, המצב היה מאוד מאוד גרוע. אבל כשלפני חצות בערך ב-11 בלילה, ישרר טיפה שקט, אנחנו לא טמנו ידינו בצלחת. הוצאנו את הירינו עם ה-120 מילימטר, וירינו עם ה-52 מילימטר שהיה לנו, שהיה לו טווח מעבר לתעלה של 150 מטר, וירינו עם הדברים, עם הצרורות שלנו, כי אמרנו, אנחנו ניתן את האקט האחרון לפני כניסת הפסקת האש, אנחנו נראה. עוד דבר אחד שאני זוכר, זה שגם המצרים היו, בכל 6 בבוקר הייתה יורדת מסעית שלהם לכיוון החזית של התעלה כדי לעשות החלפת משמרות. בכל מסעית כ-20 חיילים. אני בתצפית ראיתי לשניות ספורות בין הבתים הגבוהים שהיו מולי, ראיתי שהם עוברים איזושהי צומת, וידעתי בדיוק באיזה שעה הם עוברים. ואז הכנו להם מערב יפה. קראתי לרגמים, השעה 5 בבוקר אנחנו מכינים, כשבקצה של המרגמה, מרגמה 120, אנחנו שמים פגז עם חבל שקשור עד לעמדה שלי. במרעום קשרנו חבל עד לעמדה שלי. עכשיו, כדי להבין שיום לפני כן, כדי לתווח, מבלי שהמצרים בכלל יבינו שאנחנו מתווכים את אותה צומת, יריתי כמה פגזים כדי לדעת מה זמן מסלול התעופה של הפגז והאם הוא פוגע במטרה, וראיתי שזה בערך 15 שניות, 20 שניות זמן תעופה. ולכן, כאשר ראיתי את המסעית שלהם מבצבצת מבין הבתים, שחררתי את החבל, הפגז הראשון אף, וצנח שם, שמעתי את הרעש 15 שניות, והוא בצד השני בצומת. הרגמים הוסיפו עוד בין 10 ל-20 פגזים, ואז עלה אשן שחור מבין הבתים, הבנו שפגענו, מאז אותו יום לא נראו מסעיות מגיעות לכיוון התעלה, לכיוון החזית של התעלה. זה סיפור מלחמת ההתשה, בשביעי באוגוסט. זה אתם עשיתם אחרי הפסקת האש. לא, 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 אני חוזר בי. זה היה לפני, זה פשוט פתאום נזכרתי במרגמה 120 מילימטר, זה היה בשגרה של הפעילות. כמובן, אחרי הפסקת האש היא נשמרה על ידינו בצורה הדוקה, גם לידי המצרים תקופה מסוימת, ואני עזבתי למעשה את התעלה ועברתי להיות קצין של תותחים מתנאים, מה שנקרא קצת. יש סיפור, באמת לא סיפור, יש תיאור, שמיד אחרי הפסקת האש הם קידמו את כל הסוללות של הטילים נגד מטוסים. אתה זוכר את הפרשה הזאת? אני זוכר את הפרשה, היא מתקשרת לבנדיגו, שאני עכשיו נכנס לפרשה של הבנדיגו. כן. יש לנו זמן? יש. אני נכנס לא, אני עובר למלחמת יום כיפור. עוד לפני יום כיפור. קודם כל ניקח את יום כיפור, נעשה הפסקה באמצע, אבל קודם כל תיתן את בנדיגו, את ההכנות ליום כיפור, דהיינו את בנדיגו. אוקיי, אחרי שהשתחררתי
אוגוסט 71. והשתחררת משירות חובה. משירות חובה, כן. כסגן לא חתמתי קבע, לא נדרשתי לחתום קבע, הייתי סגן, ועברתי לתפקיד שלמעשה היה, הייתה הקמה של גדוד 175 החדשים, מה שנקרא גדוד הרועם, שהוא גדוד תותח אמריקאי מתנייע. אז אני חוזר, בוא נעשה הפסקה ונתחיל את הסיפור הזה בהקלטה חדשה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.